אז אני כאן עם פרופסור לוברד האגדית, הביאה לעולם הרבה המצאות, חידושים, טכנולוגיות. אני קיבלתי כמה שאלות מהלקוחות של ביבל בנוגע לפרופסי החדש. החולצה המצולבת. נכון, ואחת השאלות שאני מקבלת המון, זה מה ההבדל בין הפרופסי הקודם לבין הפרופסי החדש. ההבדל העיקרי שהחולצה המצולבת מתפרקת הרבה פחות בגוף על ידי האנזים הילורונidase. כולנו מלאים בחומצה הילרונית, רוב האיברים, במיוחד עור, ובפרקים, זה מה שנותן את הגמישות, החומצה ההילרונית. החומצה ההילרונית נוצרת כל הזמן ומתפרקת בגוף. בתינוק למשל אתם רואים את הלחיים שלו, ואתם מבינים ששם הפירוק הוא קטן והייצור הוא גדול. בניגוד לזה, כשאנחנו מזדקנים, הפירוק גדל, וכך שהכמות של החומצה ההילרונית שלנו בתוך הגוף הולכת ופוחתת. ולכן אנחנו צריכים להוסיף לגוף חומצה הילרונית.